שלום, אנחנו בסדרה חדשה בשם Mirror Edge, כמובן סדרה ראשונה בצ'אנל. בהמשך יהיו עוד הרבה סדרות שכמובן השותף שלי אופק יעלה גם. יהיה עוד מלא משחקים כגון Battlefield, Modern Warfare, Roma Total War ועוד קונפליקט ועוד מלא משחקים. אם תרצו משחקים אחרים תרשמו לנו בצ'אנל או תרשמו איפה שאתם רוצים בתגובות וננסה להעלות אותם. וגם נעלה, מי שרוצה, נעלה סדרת של מיינקראפט, סורווייבל. גם משחק Mirror's Edge, מי שרוצה הורדה או אוהב אותה. רוצה לשחק במשחק הזה, תבקשו ממני ואני אביא לכם הורדה. אבל אתם תמיד תוכלו לצפות בזה באיכות HD. מומלץ. איך היא יורדת כל כך גבוה ולא כואב לו משהו גבוה? זה נזהר מהם. זה לי עולה ככה בדרגות. אני משחק על המדיום פה. בטח יש לי את זה. אני צריך להגיד בהארד, אבל פחות טוב בזה, אבל עכשיו נצליח לקפוץ משם. כן, לא מתפוס. They never catch me alive. בכלל להגיע משם. טוב, זה מאוד המוכר. נו. יפי. אני אתפוס את הסכמה הקטנה הזאתי. כמה רוצה, זה לא באמת מאוד. רגע, קל. אנחנו עומדים כבר לסיים את המשימה הראשונה, היא לא כזאת ארוכה. כמובן בהמשך נעלה עוד הרבה פרקים, ונעלה את שאר המשימות של המשחק, שבהמשך יהיו כמובן ארוכות יותר. לעלות בסולם. אם אתם רוצים תגידו לנו אם יש לכם כוח, אנחנו גם נעביר את הקטעים האלה או משהו, או שאתם רוצים נראה את הכל. שמו לנו את זה בתגובות של הסרטון. זמן לברוח. וכן. לא חושב שאני לא עובד לתפוס את זה. וטוב, כאן כמובן מסתיים המשימה הראשונה של Mirror's Edge, וכמובן נמשיך להעלות את הסדרות חוץ מ-Mirror's Edge, אם הם מחוזרים. נעלה עוד הרבה משחקים. תרשמו לנו בצ'אנל איזה משחקים, ואנחנו נדאג כשנעלה את המשחקים. כמובן בהמשך יהיה לנו סרטון בלעדי ראשון של Amazing Spider-Man. טוב, להתראות, ונפגש בפרק המשימה הבאה.